So, sorry, let's start. Yeah. So it's Shabbos Chanukah. So obviously I want to talk about Chanukah a little bit also. So there is an interesting question in the tool about the reading that we had in Chanukah, that we are reading from Korbanot HaNesiim. And the tool explained why we are reading about Korbanot HaNesiim. So say the tool, because really Chanukah Tabai, the end of building of the Mishkan, was in Chodesh Kislev, in Kavdal B'Kislev, yes? That was the time of the end of building the Mishkan. But they didn't dedicate the Mishkan officially till Rosh Chodesh Nisan. So say the two, oh, so HaKadosh Baruch Hu gave back to Chodesh Nisan what he was supposed to deserve, you know? To Chodesh Kislev, because Chodesh Kislev was supposed to be the month that they start to build, to walk, the service in the Mishkan. HaKadosh Baruch Hu told them to wait till Nisan, so he gave back to Chodesh Kislev by Chanukat Beit Hashmonai, that Hashmonaim dedicated the building in the new time, in the Beit HaMikdash HaShani, at Kislev. And that's what HaKadosh Baruch Hu gave back to Kislev, what he was supposed to add originally. And that's the reason why we are reading about Parashat HaNesiim, that was in the original dedication of the Mishkan on Nisan, but was supposed to be on Kislev. That's it too. So it sounds great, but in my mind, you know, it needs to be something more in the inside, more. It's not only coincidence. I'm not believing coincidence in history. I don't think we need to believe in coincidence in history, specifically in things like this that relate to Beit HaMikdash and to the Mishkan. Kadosh Baruch Hu had cheshbonis. So what's the insight behind this? So to explain the insight behind this, I think we need to go back to ask ourselves, why HaKadosh Baruch Hu made it to be like this, you know? Why HaKadosh Baruch Hu make it to be that he... Why HaKadosh Baruch Hu make it to be like this, that he made the Mishkan to be ready in Kislev, but he didn't let Am Yisrael to dedicate the Mishkan till Nisan, you know? It's not make sense. It was more make sense that HaKadosh Baruch Hu asked them to start to collect the donation in a time that you can estimate that the ending will be in Nisan, that the time that you want to dedicate with the Mishkan, you know? But HaKadosh Baruch Hu asked him so early that he was able to finish it in Kislev, and then they need to wait when the Mishkan is ready, not to do anything till Nisan. It's really not make sense. So you can say that it happens by coincidence, yes? That HaKadosh Baruch Hu thought that it's going to take them much more time, you know? And surprisingly, they build it earlier. Something that it's impossible, because anyone that built anything by Jewish people, by Eretz Israel, know that it's never on time. It's always later. So to say that the Mishkan was earlier, it's funny. But no, without jokes, you know? Seriously, what's behind this? I think the simple explanation is the following. HaKadosh Baruch Hu asked Am Yisrael to build the Mishkan. In the Ibu section, we'll explain why. Yes, there is something related to this in the Ibu section of the Shul. But HaKadosh Baruch Hu asked Am Yisrael to build the Mishkan. When HaKadosh Baruch Hu asked Am Yisrael to donate money to build the Mishkan, there is a sakana behind this. The sakana behind this, when a person preparing so long, you know, and invests so much in the preparation of the building, for a lot of time it could happen that he forgot what the real thing behind the building. That the building is only the wrapping paper. The building is only the external things. There is something internal inside that's the main idea of the building. The building is only the ma'atefet, as we called it in English, you know? It's only the atifa, the wrapping, yes? It's not the real thing. There is something behind it. And when a person invests on the building so much, you know, it's like a lot of time when community open a new shul, you know? I mean, everyone in the first day that they're in the shul, everyone talking about the building, you know? If it's big enough, not big enough, I remember that I was in one of the greatest community in New Jersey, in Englewood, at the first Shabbatot that they dedicated their new shul. Maybe you know what shul I'm talking about. And everyone, all the davening, discussing the shul, if the Beit Knesset is too small, not too small, the ulam is big enough, not big enough, you know? In the end of the day, the main idea is not the building. The building is something to servicing, to help you to do the right things, to do what you really need to do in the shul, to davening, yes? The Ruach, and same thing by Beit HaMikdash. So HaKadosh Baruch Hu want to make a gap of time since the end of the building
till the real dedication is starting to service in the Mishkan to help everyone to remember that the building is only emtza'i, is not the matara. The building is a way to come to the real thing that you have inside the building. Why HaKadosh Baruch Hu gave back to Chodesh Kislev in the dedication of Beit Hashmonai? Because if you think about the dedication of Beit Hashmonai, it's really interesting. They do Chanukah Tabayit again to building that was exist also before. It's not a new building. It's not even a renovation that happened there. Nothing happened with the building. The building was exactly the same building. The difference was about the Kedusha and Tuma. The difference was about Avodah Zarah or Avodat Hashem. The difference between before the dedication of Beit Hashmonai to after the dedication of Beit Hashmonai wasn't about the building. It was about the inside, about the meaningful, about what you have inside. All the dedication of Beit Hashmonai was dedication of the not the building, but the meaningful of the Mishkan, the Tihur HaMikdash, not replacing the building. And that's the opportunity to give back to Chodesh Kislev, what HaKadosh Baruch Hu took from him. HaKadosh Baruch Hu took from Chodesh Kislev the ability to dedicate the Mishkan originally. Because what? Because HaKadosh Baruch Hu was afraid that people by mistake thinking about the building and not thinking about the inside, what's inside the building, you know? HaKadosh Baruch Hu had opportunity to pay back to Chodesh Kislev. When Beit Hashmonai do their dedication. Because their dedication is only about the Kedusha of the building. It's not about the building itself. And over here, when reading the Parshat HaNesi'im in Chodesh Kislev, it's come to remind us that building is important, but what you have inside, it's even more important. I know it's funny to talk about this in this Hanukkah, you know, that unfortunately we don't have buildings, we have only tefillot, yes? But it's always, always important to remember, you know? It's always important to remember that our Avodat Hashem is first of all Avodah Shebalev Zot Tfila, and after that coming all the Halacha that around it to build the building to do the Avodat Halev, Avodah Shebalev Tfila. So Mea Kadosh Baruch Hu, B'mizakias, when you see how much we put in effort to davening and to do Avodat Halev on these days when it's cold outside, raining outside, I don't know what's happening with Yom Minyanim, but when I talk in the place that I davened in the last two Shabbatot, you know, during Kriyat HaTorah we have rain. I don't know what's happened, you know, before and after not, but during Kriyat HaTorah something happens, and HaKadosh Baruch Hu see our ishtadus, and in Yirtzeh Hashem will bring us back to the building with the meaningful of the building soon. But as I said, every Shabbos Mevarchim, we're still waiting for Kiddush Shabbos Mevarchim soon in the hall downstairs. Slesnik Hall, if you not remember, that's the name, you know, Slesnik Hall. And in Yirtzeh Hashem soon, b'mehra b'yameinu together again. Chanukah Sameach to everyone. Harav, okay. אני רוצה לשאול שאלה. למה אנחנו קוראים את פרשת נשיאים בחנוכה? כי בעצם יש קשר בין חנוכת הנשיאים שהייתה, כי חנוכת הנשיאים הייתה צריכה להיות בכסלו. הרעיון. עכשיו, זה הטור. כן, אוקיי, רציתי לוודא. זה הסיבה, בגלל שהחנוכה הייתה אמורה להיות חנוכה. המשכן, בדיוק. אוקיי. זה ההסבר שלו. אוקיי. אז אם תרשו לי, אני אעבור לעברית עכשיו, כי אני צריך להזדרז קצת, כולנו ממהרים, זה ערב חנוכה היום. יש מכתב של הרב קוק, זה לא מפורסם, נדמה לי, בכתבים הרגילים של הרב קוק, אבל הוציאו לפני שנים, אני לא זוכר כבר, אולי 20 שנה, הוציאו ספר של כל מיני מכתבים של הרב קוק מסודרים לפי חגים. ושם יש מכתב שהוא כתב לבן שלו, הרב צבי יהודה, וסיפר לו איזה דרשה הוא דרש בלילה, ביום הראשון של חנוכה. אז אני רוצה קודם כל לחלוק איתכם את הדרשה שהרב קוק מספר, שהוא דרש ביום הראשון של חנוכה, ואז לקשור את זה קצת גם לפרשת השבוע שלנו. הרב קוק עסק בשאלה שכולם שואלים, למה חנוכה זה 8 ימים ולא 7 ימים? כי כידוע לכולם, הנס של חנוכה לא היה 8 ימים, הוא היה רק 7 ימים. כי הרי מצאו פח שמן חתום בחותמו של כהן גדול שהספיק ליום אחד. שאלת הבית יוסף, הספיק ליום אחד ממילא השמן, אז לא היו צריכים יותר מעוד 7 ימים.
רק 7 ימים היו צריכים בשביל הנס, לא 8 ימים, כאילו יום אחד היה כבר שמן. אז בעצם הנס היה מהיום השני והלאה. אז לכאורה, אם רוצים לסמל ולהדליק נרות זכר לנס, היה מספיק להדליק נרות 7 ימים ולא 8 ימים. לרב קוק יש כמה מקומות שעונה על השאלה הזאת, כמו כל העולם כולו. אבל הרב קוק בדרשה שעליו הוא כותב לבן שלו, לרב צבי יהודה, מדבר על התשובה שנדמה לי של התז, לא בדקתי עכשיו, אני מתנצל, לא הספקתי אם לבדוק, אבל התשובה המפורסמת שהולכת ככה, שבאמת, הנס שפך השמן היה ככה. זה לא שביום הראשון נגמר כל השמן, ואז פתאום שנגמר כל השמש, הוקוס פוקוס ריפיל, you know? פתאום התמלא השמן מחדש. לא זה מה שקרה. אלא ביום הראשון מתוך השמונה ימים, אומר התז, רק שמינית מהשמן עברה, כן? זאת אומרת שכבר ביום הראשון היה נס. למה כבר ביום הראשון היה נס? כי לא כל השמן השתמשו בו ביום הראשון. זאת אומרת, הנר לא שאב את כל השמן ביום הראשון, הוא שאב רק שמינית. וכך נשאר לשמונה ימים. אז זה לא שהנס היה רק 7 ימים, הנס היה גם ביום הראשון, כי רק שמינית עברה. כך עונה התז, והרב קוק הזכיר את זה בדרשה שלו. אבל כאן באה השאלה, שואל הרב קוק. למה הקדוש ברוך הוא עשה כך את הנס? למה הקדוש ברוך הוא עשה את הנס בצורה כזאת באמת? האם יש סיבה בזה? האם לא יותר הגיוני היה לעשות את הנס פחות? הרי כולם יודעים שהקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים בכדי. הגמרא אומרת שמי שרוצה שהקדוש ברוך הוא יעשה ניסים, זה לא כל כך טוב. אנחנו מעדיפים שהנס יהיה כמה שפחות. האם זה לא פחות נס לעשות שביום הראשון זה ידלק כרגיל, וביום השני זה יתמלא? למה לעשות נס גם על היום הראשון, שרק שמינית מהנר ילך, שמינית מהשמן? אומר הרב קוק תשובה נפלאה, בלונדס. התשובה הולכת ככה. אם השמן היה נגמר ביום הראשון, והיה מתמלא חזרה, אפילו אם היה לשמן הזה, את כל התכונות של שמן זית זך. זאת אומרת, אותם מולקולות, היית לוקח אותם למעבדה, בודק במיקרוסקופ, זה בדיוק שמן זית. אבל זה לא שמן זית. זה שמן של נס. זה שמן שבא בנס. אז אולי יש לו את אותם תכונות של שמן זית, אולי זה שמן זית, אבל באמת, זה לא שמן זית. רצו החשמונאים להדליק בשמן זית זך. זיכה אותם הקדוש ברוך הוא, שהם הדליקו בשמן זית זך. אם היה הנס קורה שביום הראשון היה נגמר כל השמן, הם לא היו מדליקים בשמן זית זך, הם היו מדליקים בשמן של נס. וזה משהו אחר. כך כותב הרב קוק שהוא דרש ביום הראשון של חנוכה. אבל כאן, ברשותכם, אני הקטן רוצה לשאול שאלה פשוטה. ומה כל כך נורא אם זה היה שמן של נס? אם זה השמן שהקדוש ברוך הוא רוצה, מה הבעיה בזה, נכון? מה הבעיה? זה שמן זית זך לפי ההלכה. יש גריים, זה כן עכשיו שמן זית, אני מכיר את כל הפלפולים, אבל לכאורה למה לא? מה אכפת לי? זה שמן טהור, זה שמן זית, מה אכפת לי? זה שמן של נס. אבל נדמה לי שהתשובה היא מאוד פשוטה. קדושה בעם ישראל, עבודת המקדש בכלל, לא יכולה לבוא רק בנס. כי האדם מתקדש רק אם הוא מתכונן לשם כך. הקדושה באה לפי המאמץ וההשתדלות של האדם. הקדושה באה כשהאדם עמל ומחפש את הקדוש ברוך הוא. אין קדושה של אוקוס פוקוס. אפילו בלתן תורה, בני ישראל היו צריכים להתכונן, ומשה הוסיף יום אחד מדעתו לימי ההגבלה, והקדוש ברוך הוא שיבח אותו על כך. כי אין כזה דבר, תחשבו, הקדוש ברוך הוא אמר יומיים הכנה, משה רבינו אמר עוד יום, למה? כי האדם רוצה למצוא את הקדוש ברוך הוא, אז חלה הקדושה. אם האדם לא מתאמץ למצוא את הקדוש ברוך הוא, לא יכולה לחול הקדושה. הקדושה לא באה בלי מאמץ מצד האדם. ולכן את בית המקדש, אם דיברנו על זה בחלק של האנגלית, את בית המקדש הקדוש ברוך הוא ביקש מעם ישראל לבנות, הוא יכל להריד את המשכן ישר מהשמיים, אבל הוא ביקש שעם ישראל יבנו את המשכן, יבנו את המשכן, יתרמו למשכן, ודיברנו כבר פעם על הרמב"ן הנפלא בתחילת פרשת ויקל, שמדבר על כך שכל נדיב ליבו יביאה את תרומת השם. אומר הרמב"ן, למה כתוב יביאה? למה לא כתוב יביא את תרומת השם? אני זוכר שדיברנו על זה לא מזמן. יביא את תרומת השם, מה זה יביאה? אומר הרמב"ן, זה סוד התרומה העליונה, שבזכותה באה הקדושה למשכן. זאת אומרת, יש משהו מיוחד
של קדושה מיוחדת שבה, כי האדם התנדב להביא למשכן, האדם חיפש את הקדוש ברוך הוא, החיפוש לקדוש ברוך הוא, ההשתדלות בשביל לבנות משכן, זה מה שמביא את הקדושה למשכן. שמן זית שבא בנס, אולי הוא שמן זית. אולי. אולי אפילו הלכתית הוא שמן זית. אבל שמן זית קטית, שמסמל שהשכינה שורה בישראל, כי הרי זה מה שמסמל את המנורה, זה שמן זית שבא כשאדם עולה לראש הזית, כמו שהמשנה אומרת, ואוסף לא את הזיתים שקל לאסוף, דווקא את הזיתים שבראש הזית, והוא סוחט אותם סחיטה ראשונה, שזה הרבה יותר קשה, כי יוצא מעט מאוד שמן, ואחר כך הוא מביא עוד זיתים. הרבה יותר קל לעשות שמן זית רגיל, מאשר שמן זית זך קטי, מי שיסתכל פעם על ההלכות, איך מכינים את השמן. ואת כל התרחה הזאת הוא עושה כדי שמה? שתדלק המנורה בשמן זית קטית, טהור, ויסמל שהשכינה שורה בישראל. כי השכינה שורה בישראל כשאנחנו מתאמצים לגלות אותה, כשאנחנו משתדלים לגלות אותה. על זה מבוססת השכינה. כך באה השכינה לעם ישראל. כשהאדם מחפש, מתאמץ, משתדל, אז באה השכינה. אז הקדוש ברוך הוא יכל לעשות נס, ששמן זית יצא מאפס ביום השני. אבל השמן הזה לא היה שמן שבא בהשתדלות האדם, הוא לא שמן שראוי לו שהשכינה תשרה בגללו. נדמה לי שזה הפשט. בפרשת השבוע שלנו, בסיפור על יהודה ותמר, יש הערה נפלאה עמוקה מאוד של אור החיים. הזכרתי אותה לפני שנתיים או שלוש, כפעם ראשונה שלמדנו אור החיים, פרשת וישב. אור החיים אומר הערה, והוא לא מרחיב, אבל הוא מזכיר שזה משהו גדול מה שהוא אומר. הפסוק אומר לגבי תמר, קלתו של יהודה, כתוב ככה, ויאמר יהודה לתמר, שבי אלמנה בית אביך דגדל שלה בני, כי אמר פן ימות גם הוא וכולי, כולם יודעים, והרבו הימים ותמות בת שוע אשת יהודה, והינחם יהודה ויעל על גוזזי צונו, הוא וחירה ראהו הדולמית תמנתה, והיוגד לתמר לאמור, הנה חמי חולה תמנתה וכולי, ואז כתוב ככה, ותסור בגדי אלמנותה מעליה, ותכס בצעים ותתעלה, ותשב בפתח עיניים אשל דרך תמנתה, כי ראתה כי גדל שלה, גדל שלה, והיא לא ניתנה לו לאישה. אומר אור החיים המילה והיא מיותרת. ראתה כי גדל שלה, ולא ניתנה לו לאישה. עליה מדובר, למה כתוב והיא לא ניתנה לו לאישה? על מי מדובר? על תמר, כל הפסוק זה על תמר. תמר ראתה שגדל שלה, ולא ניתנה לו לאישה, מה זה והיא? אומר אור החיים, אני מסכים עם מי שרוצה להגיד שהשאלה לא מיליון דולר, כן? אבל זה בכלל לא משנה. אומר אור החיים בשם, הוא מביא בשם, אני לא זוכר איפה הוא ראה את זה, אבל הוא מביא שהיא ראתה ברוח הקודש ששאלה לא הולך להיות השידוך שלה. ואז אור החיים כותב והערה נפלא. הוא כותב, ואני אגיד את זה בלשון שלי, הוא לא כותב כל כך ארוך. אומר אור החיים, מה אדם נורמלי היה רואה ככה? השבר שלו הבטיח את האח הקטן, הוא לא נותן. אבל מתגלית לו רוח הקודש ואומרת, זה טוב שהוא לא נותן. זה לא השידוך משלך, יש לך שידוך יותר טוב יש לך. זה לא בשרת, יש משהו יותר טוב. מה כל בחורה נורמלית הייתה עושה? יושבת בבית ואומרת, ברוך השם, זה לא בשרת, הקודש ברוך הוא עזר לי. תאר לעצמך שיהודה היה זוכר משהו הבטיח לי ומביא לי את השידוך הזה. והקודש ברוך הוא אומר שזה לא בשרת. אומר הרחיים, אבל מה תמר עשתה? היא לא ישבה בבית. היא התאמצה לקבל את השידוך שהוא כן בשם. היא התאמצה להביא זרע ליהודה. אומר הרחיים, ולכן זכתה שיצא ממנה דוד המלך. תסתכלו על תמר ותסתכלו על הצד השני של דוד המלך. רות, אותו סיפור. גם רות יכלה לשבת ולחזור הביתה ואף אחד לא היה כועס עליה. אבל ותר כי היא מתאמצת, נדמה לי כתוב לגבי נעמי שהיא ראתה את רות, כן? מתאמצת ללכת, המילה מתאמצת נדמה לי מופיעה שם בפסוק אם אני זוכר נכון. אותו רעיון בדיוק. כי דוד המלך ומלכות בית דוד ומשיח צדקנו שיבוא ויגלנו במהרה בימינו ושלמה המלך שבונה את בית המקדש, כולם יצאו מאלו שהבינו שבית המקדש לא נבנה רק כי קיבלת נבואה טובה. בית המקדש נבנה כי האדם מתאמץ מעצמו. והקדושה, והגאולה, והטהרה, יורדים על האדם כי הוא לא יושב ומחכה. כי הוא מתאמץ מעצמו להתקדש.
וכך היה עם תמר, וכך היה עם רות, וכך נולד דוד מלך ישראל, וכך היה עם החשמונאים בחנוכה, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותם, שהנס לא נעשה בשמן שהוא כולו ניסי, אלא בשמן שהם השתדלו ויצרו אותו, שמן זית זך מעשה ידי אדם, ועל זה חפץ הקדוש ברוך הוא להראות שהשכינה שורה בישראל. אז שיהיה לכולנו חנוכה שמח, ושבת שלום, ושבת מברכים, לא לשכוח, ובעזרת השם שיהיה לנו גם חודש טוב, חודש של גאולה ושמחות, ובריאות טובה, ושנחזור בעזרת השם למקדש מעט בדרך למקדש שלם, שבת שלום לכולם. שכוח הרב, שכוח גדול. כמה הודעות, אמנם הציפור לא גדול כאן, אבל חשוב, נא לשים לב לשינויים בזמנים ומקומות. הלל גם שלח עדכון לגבי המניין של אלו שנרשמו למניין של רבע לתשע, ושהם מצטרפים למניין של שמונה ורבע, מחר בבוקר, אז נא לשים לב לזה. והתפילות במשך השבוע, גם יש תפילות מעריב בזמן, וגם תפילות מעריב קצת יותר מאוחר, זאת נא לשים לב לכל השינויים, לכל העדכון. אנחנו רוצים לאחל מזל טוב למשפחת רימפיים, לרגל האירוסים של מיטל, כן, זה עוד בת שהתארסה ברוך השם, כן יבוא ושמחות למשפחת וימפיימר, כן יבוא באמת, ואנחנו, הציבור כמובן, שולחים את תנחומיו לג'ו היימס, הפטירת אביו, מייקל היימס, וכמובן למרק וואטסן שיושב שבעה כאן בבית שמש על פטירת אביו, ריצ'רד וואטסן. ורציתי לציין גם השבוע שהלימוד מוקדש, הלימוד התורה של הקהילה, מוקדש ידי מנחם ורנדי ליפקין לכבוד ג'אן ורוית וימפיימר והילה ומיריאם שיינפלד, על זה שהם פותחו את הבתים שלהם, פתחו את הלבבות שלהם, פתחו את החצרות שלהם, כדי לאפשר לתפילה לציבור, תפילה בציבור במקומות האלו. אמנם הרב, כולנו מאחלים למקדש מעט, אבל לפחות יש לנו את זה, צריכים לציין ולהכיר טוב למשפחות האלו שעושים את זה, ושכוח לרנדי ומנחם שעשו את זה. לימוד הורים וילדים מתקיים, ומסיבת חנוכה וירטואלי שלנו, יום שני, והרב רימון ביום ראשון. אז השבוע די עמוס, יש פעילות, יכול להיות שתבוא עוד הודעה לאיזושהי פעילות אחרת, אבל אני מבין שלימוד הורים וילדים שהשבוע מוקדש על ידי ג'ני ואוזר קאץ, שכוח להם ושכוח לכולם, שבת שלום לחיים, שבת חנוכה שמח לכולם.